שיעור של קצב, אני לוקח מטרונום מאוד מאוד איטי, ואני מתרגל לנגן כל פעם, אני אעשה את זה טיפה יותר מהר, זה טיפה איטי לי מדי, אני אעשה את זה נגיד על 60. בשלב הראשון, אני מנגן נגיד רבעים. בשמיניות, כלומר כל מכה אני אעשה שתיים. דו רה רה מי מי פא פא סא סא לה לה סי סי דו דו סי סי לה לה סא סא פא פא מי מי רה רה דו. בשלשות, בטריולות, כל מכה, שלוש. אז אני אעשה את זה ברבעים. גם פרוט אותו יותר חזק, והדבר הזה גם מאוד מאוד טוב לקצב, גם מאוד טוב לקצב של הלב, זה מרגיע, זה כמו מדיטציה, זה מנקה את הראש, להתפקד בזה, וגם בונה לנו את הנגינה בקצב.